אנחנו נמצאים בנמל יפו, הגלים הם מאוד גבוהים, הגלים גועשים, זועפים, אולי כועסים, בגלל המצב, כנראה, משהו לא יאומן, איזה גובה של גלים, מעל 2 מטר, ממש פחד אימים, כמו שהקורונה מפחידה אותי, זה גם מפחיד אותי, איך הים ממש זועף, לא יודעת למה. זה לא חוף שאפשר להתרחץ בו, הוא חוף שאפשר להביט בו, כי יש פה שובר גלים ויש פה סלעים, סלעים ענקיים, ענקיים ממש. כדי לחסום את הגלים, כדי שלא יגיעו לחוף עצמם. המקום מהמם, ממש יפה. יש פה גבעה יפה שהיא כולה עם דשא. ממש מעניין, באים אנשים פה עם ילדים, משחקים. והנה הבתים של יפו העתיקה שרובם הם משופצים, משופצים ויפים להפליא. המקום נראה לי הנמל הולך לעבור שינוי ושדרוג, משפצים ומחדשים אותו. יאללה, נבוא כשיהיה הכל מסודר ונראה לכם את החידוש. יאללה בלגן, נהדר, נהדר.